המקום הנעים, הקטן והאינטימי של ברברה ביוטי. ברברה דוד היא הבעלים, היוצר והאשת עבודה, אשת מקצוע שבעצם מטפטפלת ומובילה את המקום הזה. היא תספר תכף על עצמה, היא באמת מביאה סיפור של פתרונות לטיפולי פנים מיוחדים, בשיטות מיוחדות שלה, בסיפור מיוחד שלה, בהיסטוריה שהיא מביאה איתך שנים ומינפה אותה למותג ברברה ביוטי, עם הרבה ידע נצבר, תהליכים מסוימים שעברו לעובדים לטיפולים מסוימים, עם לקוחות שעוברות איתה ממקום, במקומות השונים שהיא, בוא נגיד, נדדה בארצנו, עד המיקום הזה שהתמקמה בכפר סבא, פה בלב השרון. ברברה גם תפתח בעתיד סדרת מוצרים, בהתאם לטיפולים שלה, בהתאם לקונספט שהיא מייצרת, והיא באמת לא מקבלת כל לקוחה, היא אמינה בעשייה שלה, היא אמינה בעבודה שלה, והיא נותנת פתרונות מאוד מאוד אמינים בתחומים שונים, בתחום הקוסמטיקה, בעיקר בקוסמטיקת הפנים וטיפוח האישה. גם הגבר, אבל בעיקר האישה. ברברה, בבקשה. ככה, אני קצת מתרגשת, תסליחו לי, אני בת 38. הגעתי לעולם הקוסמטיקה, זה היה ידוע לי שאני אהיה משהו רופא עור או משהו שמטפל ביופי, משדרג את האנשים. התחלתי עם בעיות אקנה בגיל 11 בערך, ואז ברוסיה לא הייתה מודעות, אז טיפלתי בעצמי. רוב המקרים כן שרפתי לעצמי את הפנים. בעצם כל הזמן הייתי מסתובבת עם כוויות בפנים, ואחרי שבוע הייתי חוזרת לבית ספר, כאילו לא קרה כלום, אז כולם היו קוראים לי מכשפה, כי לא ידעו מה אני עושה. והייתי ממש רוקחת כל מיני דברים וזה, ומטפלת. עכשיו, כשעליתי לארץ בתוכנית נעלה, הייתי בפנימיה, והתחלתי לקבל לקוחות בשירותים של נשים. אחרי זה העיפו אותי מפנימיה על זה, אבל לא משנה. וכך היה לי ברור שזה הדרך שלי. אחרי שהשתחררתי מהצבא, נסעתי לרוסיה, למדתי קוסמטיקה, חזרתי לפה, גם למדתי קוסמטיקה והלכתי ללמוד ביוטכנולוגיה. לא עבדתי בזה יום אחד, אבל היום זה נותן לי הרבה ידע מעמיק בעצם על תהליכים פיזיולוגיים, ביוכימיים, מה שקורה בעור, בתא שלנו, מבחינת מרכיבים, אני יכולה יותר להעיז, יותר, יש לי ידע מורחב יותר, מה לשלב כל חומר, מה, איך בעצם לטפל בפנים בלי לפגוע בעור עצמו. היום אני מתמחה, אני כל הזמן לומדת קודם כל, כל קורס שאני מסיימת, אומרת, טוב, זה קורס אחרון, אבל הנה, שוב פעם נרשמתי לשני קורסים. היום אני מתמחה בבעיות אקנה. אני מטפלת רק בנשים ובני נוער. אני מטפלת בפיגמנטציה, תהליכים פיזיולוגיים, להשתפרות העור, אני מעכבת את זה, תהליכי אנטי-אג'ינג. והכל אני משלבת בשיטה של חירומסאז', שזה עיסוי מדעי בעצם שעובד גם על מערכת העצבים. אז בעצם כל המטרה, כל מטופלת שמגיעה אליי, המטרה שלי לא רק ישר לטפל בעור, אלא לטפל, זה טיפול מקיף. חשוב לי גם שתהיה נינוחה, רגועה, כי גם ככה, גם המרכיבים פעילים שאני שמה, הם נספגים יותר טוב, וזה ממש ממקסם את התוצאה. כמו שגולן אמר, אני לא מקבלת כל אחד, לא עם כל אחד אני מסתדרת. למה? כי יש כאלה שאין להם התמדה. אני מאוד מאמינה בדרך שלי. למשל, אם אני מטפלת בנער עם אקנה, ואני רואה אחר כך שאסור לי להיחשף לשמש, שהיה לי סיפור כזה, ואני רואה אותו בפייסבוק עם שמן, וכותב שבת שלום מאילת, אז אני הפסקתי לעבוד איתו. אני יודעת שזה לקוח פוטנציאלי שלי להעברת פיגמנטציה אחר כך, אבל אני לא רוצה את זה. זאת אומרת, עם כל מטופלת יש לי קשר אישי, זה כמו משפחה. אני עברתי מבאר יעקב לפה, עד עכשיו מגיעות אליי לקוחות שלי מבאר שבע, מרחובות, מכל הארץ. אחריה, מאמינות ביושר ובמקצועיות. מילת במחת. זהו בעצם. אז היום אני רוצה להדגים לכם שני טיפולים. כי עונות השנה מתחלפות, אז בדרך כלל אור מגורה וגם
גם עונת החתונות עכשיו, צריכים ככה לתת בוסט לחוט, לאור הפנים. וטיפול שני, שזה פפטידותרפיה, שזה החדרת פפטידים. פפטיד זה אח קטן של חלבון, שהוא עשוי משרשרת של חומצת אמינו קצרה, אז כך הוא יהיה, ועיסוי כמובן ממקסם את התוצאה. איזה חברות המוצרים? היום אני אדגים על... לא, היום אני אדגים על חברת אוללנד, HL. סבון מיוחד, אבל... כן, מאותה סדרה. כן. הכל מה שאת עושה את זה שם עם האולילנד? כן. סבון שהוא לא מייבש את האור. מה קרה? עכשיו תראי את כהן שבצד הזה. כן. מטפח אל הפחל. כמובן שעושים טיפול, אז שקט פה, ולקוחה כבר נרגעת. גם חשוב? כן. עם מוזיקה? ברור. יש לי עכשיו אור מגורה. אז בקיץ זה... בקיץ זה מחמיר ובחורף. ואיזה טיפול זה מספר? או שזה טיפול ראשוני? זה טיפול ראשון. לא כל דבר את עושה בסדרות, אבל נכון? אפשר לעשות... מה הציפיות של הטיפול הזה? ככה, זה גם עובד על הרגעה של נימי דם. גם ממצה, כמו שאמרתי, פפטיד יש לו יכולת חדירות גבוהה מאוד בתוך התא, אז לכל פפטיד יש את התפקיד שלו. עכשיו אני שמה לה פילינג חומצי. יש סיבה שהפילינג חומצי? יש סיבה שהפילינג חומצי? כן, כל חומצה גם, קודם כל התפקיד שלו להסיר תאים מתים, כי תאים מתים הם דבוקים ביניהם, בין דבק מיוחד, שאם אני שמה כל קרם, כל קרם אם לא מסירים תאים מתים, זה כמו לשים קרם לחוט על בגדים. זאת אומרת, אין משמעות. כן, זה לא, כאילו לא מרחתי. אז תפקיד שלי עכשיו שאני אסיר לתאים מתים.